צהריים טובים. אז אנחנו עברנו לימי רביעי, ממשיכים פה בזום, ונמשיך במגילת רות. אנחנו בעצם עומדים, סיימנו בשיעור הקודם את פרק ב'. פרק ב' מסתיים, אפשר לומר, במתח. כלומר, פרק א' מסתיים בעצם בטרגדיה, בתחושה ששתי אלמנות חוזרות לבית לחם ואין להם כלום. הן חוזרות ריקם, יש להם זו את זו, אבל לא שום דבר ביד מבחינת פרנסה, מבחינת אוכל, וגם אין להם עתיד. נעמי כבר זקנה, מהיות לאיש, רות היא אלמנה, ענייה, מואביה, מי ירצה להתחתן איתה? בפרק ב' ראינו שמבחינה כלכלית המצב סביר. הן עניות, אבל רות נמרצת, בועז מאוד עוזר לה בשדה, מאוד הולך לקראתה, והיא מצליחה לדאוג להביא הביתה פרנסה סבירה כענייה, לא עבודה, אלא ליקוט בשיבולים. אז פרק בית הסתיים בכך שמבחינה כלכלית הן מסתדרות, שורדות, אבל פרק בית לא פעם רמז לנו, למקום של קשר יותר משמעותי בין רות לבועז, אבל קשר שלא בא לידי מימוש בשום צורה שלי. כלומר, יש לנו לאורך פרק ב' יותר מכמה רמזים על פוטנציאל של קשר ביניהם. בין אם זו האמירה של תעזבי אביך ואימך וארץ מולדתך, שהזכיר לנו מאוד את על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, אבל היא לא דבקה בבעל, היא דבקה בנערות של בועז כדי ללקט שיבולים. וכך עוד כמה רמזים שם, אבל שום דבר לא מתרחש. רק אזכיר עוד רמז, הוא גואל, כך אומרת נעמי, הוא גואלינו, והיינו מספים אולי שמי שהוא גואל יממש את האחריות שלו ויגאל אותה, אבל זה לא קורה. פרק ב' מסתיים, בקלות קציר סעורים וקציר חיטים, עונת הקציר הסתיימה, רות שבה הביתה לחמותה, שתי אלמנות יושבות בבית, אין לאיפה לרוץ וללקט, הם לקטו את מה שצריך לחודשים הקרובים, אבל מה עם הבעיה הגדולה? נישואין, עתיד כלשהו לרות, האם זה יבוא על פתרונו? וזה מכניס אותנו לפרק ג'. אבל וניכנס לפרק ג', נציג גם את הדברים פה מולנו, רות ובועז בגורן, זה הנושא של פרק ג', ונראה מה נעמי מציעה לקלטה. פרק ג' פסוק א', ותאמר לה נעמי חמותה, ביתי, הלו אבקש לך מנוח, אשר ייטב לך. ראינו כבר שנעמי כל הזמן דואגת לרות, ורות כל הזמן דואגת לנעמי. וכאן שוב נעמי אומרת לרות, אני רוצה לדאוג לך, את ביתי. אני רוצה למצוא לך מנוח אשר ייטב לך. מהו המנוח הזה? אז אם יש ספק כלשהו בעניין, נחזור לרגע לאחור לפרק א', איפה שם כתוב. מהו המנוח? שם כשנעמי מנסה לשכנע את רות ואורפה לחזור למואב, אחד מניסיונות השכנוע הוא, ייתן השם לכן ומצאנה מנוחה אישה בית אישה. מנוחה זה נישואין. ואורפה אכן חזרה למקום שבו יש לה סיכוי להינשא, אבל רות בחרה לדבוק בנעמי ולהגיע למקום שאין לה סיכוי להינשא. על עניין המנוחה הזה כנישואין, אני אביא פה פרשנים שלא נמצאים על הדף, רק בחטף נראה אותם. רבי יוסף קרא בפירושו השני, לרות כותב, אבקש לך, רצוני לבקש לך מנוח, ולעסוק, שיהיה לך בעל. ואם מלך בעל דל וגאה, זה מעניין, בעל דל וגאה, שהוא עני והוא בעל גאווה. לא יחשוש בך, כי גיור את את, הוא התחתן איתך, אבל הוא לא יתייחס אלייך כראוי. לפיכך אבקש לך בעל טוב לך, ויהיה לך מנוח, ולא תצטרכי ללכת משדה לשדה עוד. לפיכך תהיה עינך בבועז הזקן והטוב. כלומר, בעצם יש כאן בפסוק שני כינויים שנעמי אומרת לגבי הבעל המבוקש. אני גם רוצה מנוח וגם שייטב לך. אז רבי יוסף קרא מסביר, את צריכה בעל טוב, לא רק בעל, ויהיה לך מנוח ולא תצטרכי לרוץ משדה לשדה לדאוג מבחינה כלכלית.
אז גם טוב עם הבעל וגם ביטחון כלכלי, זה המנוח ויטב לך. מעין שרבי יוסף קרא בפירושו הראשון, מבאר קצת אחרת, והוא אומר שם, דרך האישה, לכל איש שתן ניסית לו, נקרא מנוח. כמו שאמר למעלה, אתן לכם לכם, מוצאנה מנוחה אישה בית אישה. כלומר, כל אישה יש לה בעל, יש לה מנוחה מסוימת. אבל פעמים, שהאישה ניסית לאיש והוא בז לה, ואין זה מנוחה שלמה. אבל אבקש לך מנוח אשר ייטב לך. כלומר, לא סתם ביטחון שיש בעל ויש בית, אבל מישהו שיהיה טוב, והוא בועז מודעתנו, אשר הייתי מנערותיו שהוא אדם צדיק, ולא יהיה בז לך. אז יש כאן גם מנוח וגם ייטב לך. ודבר אחרון יפה שכותב רבי יוסף בן כספי בעניין הזה, מנוח כי אין לאישה מנוחה ללב ולגוף עד שיהיה לבעל. וכן קדם ומצאנה מנוחה. אז יש מנוחה ללב, לגוף, בית להיות בו, מקום לגור בו, ביטחון גם לגוף וגם ללב. זו הכפילות כאן, מנוח אשר ייטב לך. לי אפשר לשאול משהו? בבקשה, כן. אני חושבת שיש פה כאילו שתי נשים שיש להן דעה בכלל שונה. אורות בכלל לא מתעניינת בעתיד של גבר, בעל, משפחה, ונעמי לעומת זאת רוצה להקים יד למת, מפני שאם לא יהיה יד, המשפחה שלה תחדל מלהיות, כי אז רק לפי הבעל נחשב, לא האישה. אז יש בכלל ביניהם מין פער כזה שאורות בכלל כן. לא חושבת על זה. עכשיו, אני מסכים שיש פה פער, אני רואה את הפער קצת אחרת, כלומר, אני מסכים שאורות לא מחפשת נישואין. יש לה כנראה באיזשהו מקום פנימי, יאוש מהעניין, אין סיכוי, אני אלמנה, ענייה, מואביה, אני כבר לא אמצא חתן, אני דואגת לנעמי. נעמי דואגת מאוד לרות, אבל אני חושב שהיא דואגת בעיקר לרות, ואולי פחות לעתיד האישי שלה, ולהקמת שם המת על נחלתו, ואת זה רואים בפרק א', כשנעמי אומרת לרות, אני דואגת לך, תחזרי לבית אמך, תחזרי לבימתך, להגיסה שלך, תחזרי לעמך, תחזרי לאלוקייך, תחזרי למקום שתמצאי בעל. היא אומרת, לאורבה והרות שם את הפסוק שמובא כאן מימין, ייתן השם לכם ומצאנה מנוחה אישה בית אישה, ותישק להם ותישאנה כולן ותבכנה, מבחינתה של נעמי, היא מוותרת על רות. גם ויתור ברמה האישית, שרות לא תהיה איתה, אבל זה גם ויתור מאוד גדול, שלא יהיה עתיד למשפחה. היא מוכנה לוותר על זה, כי היא דואגת לרות. היא מוסיפה אפילו את המילה, גם אם הריתי היום, זה לא יהיה לך ל... נכון, נכון. אז נעמי ויתרה על הטובה האישית שלה, אבל כרגע שרות כן הצטרפה אליה לארץ, ואין שתיהם בבית לחם, נעמי דואגת לרות והיא רוצה מנוח שיטב לך. היא לא מעלה את זה שנישואים של רות יהפכו להיות גאולה למשפחה. זה יקרה בסוף, זה נכון. אבל צריך לשים לב שלא כל מה שיקרה בהמשך מתוכנן מלכתחילה. התוכנית כרגע היא מנוח אשר ייטב לך. האם זה יתרחש? לא ברור. גם אם זה יתרחש, האם נעמי רואה בזה גאולה? נעמי לא מדברת על גאולה. זה לא מה שהיא מדברת עליו. מנוח אשר ייטב לך לרות. ננסה להבין לה בהמשך למה נעמי לא רואה בזה גאולה. אבל זו נקודת ה... זו אמירה של נעמי בשלב הזה. ונמשיך הלאה. פסוק ב. הרב, אפשר משהו? כן, בבקשה, בבקשה. אני חושב אולי, יש לי כיוון בדיוק הפוך למה שהרב אמר כרגע, פשוט אני מתחבר לפרשת השבוע, או לפרשות השבוע, כן? הרי זה שהם ירדו מהארץ, כל המשפחה, עוד לא ביטל את הנחלה שהייתה להם. ואולי ככה, דווקא רות, רות תציל, את מה שיהיה, כי האישה לא יורשת את נכסי בעלה. עכשיו, אם שני הבנים נפטרו בלי ילדים, אז אם רות אכן תמצא איזשהו יבם, איזה גואל, אז זה יכול להציל את הרכוש המשפחתי. נכון, זה נכון מאוד, וזה גם מה שיקרה בפרק ד'. אז נכון שאני חכה... לא מה שנעמי אומרת עכשיו. אני יודע את התוצאה, כי כבר קראנו את זה. זהו. זו בעיה שלנו. כלומדי תנ"ך בפעם העשירית או העשרים או השלושים, אולי בפעם החמישים שאנחנו שומעים את מגילת רות, אנחנו כבר יודעים את הסוף וחושבים שהסוף כבר מוכן פה בהתחלה. אבל הייתי מצפה שנעמי תאמר לה,
אבקש לך מנוח אשר ייטב לך, הנה גואלך. היא לא אומרת הנה גואלך, מה היא אומרת בפסוק ב', ואתה לא בועז מודעתנו, המודע שלנו, מישהו שאנחנו יודעים אותו, מכירים אותו. עכשיו, היא לא מכנה אותו בתור גואל, למרות שהיא אמרה בפרק הקודם שבועז הוא גואל. ואני אומר אולי כבר עכשיו, נראה שכל שאלת הגאולה כאן היא בסימן שאלה גדול. האם באמת נישואין של בועז לרות זו גאולה של מחלון וחיליון? והרי רות היא מואביה, היא גויה. זה לא שהיא נישאה כיהודיה למחלון, והוא נפטר, ועכשיו יש ייבום. היא נישאה אליו כגויה. והיא לא סתם גויה, היא מואביה, אסור להתחתן עם מואבים. למרות שפה בעצם מתחדש העניין, שהיא מואביות מותר להתחתן, רק עם מואבים אסור להתחתן. אבל יש מדרשים שאומרים שזה היה ויכוח, הייתה מחלוקת בעניין. ואני חושב שהמחלוקת הזו עולה גם בפסוקים בעצם. כלומר, הנער הניצב על הקוצרים מפרק ב', כשבועז שאל אותו, למי הנערה הזאת? הנער ענה בניקור ביחס לרות. היא נערה, מואביה, השבה עם נעמי משדה מואב, הוא לא אמר, היא קלטה של נעמי, היא נערה מואביה, היא לא קלטה בכלל, מה פתאום קלטה? היא גויה שניסה לבן שלה, זה לא קלטה, זו נערה מואביה. אז מה קורה בין פרק ב' לב' וג'? פרק ד', נגיע לפרק ד', זאת השם שבוע הבא, וננסה להבין מה קורה. אבל מבחינת הנער הניצב על הקוצרים, ואני גם אומר, מבחינת הגואל הקרוב של פרק ד', גם הגואל הקרוב של פרק ד' אומר, עזוב, אני לא בסיפור הזה, לא רוצה להסתבך פה עם הדבר הזה. לא רוצה להשחית את נחלתי. מואביה, מה פתאום? לא רוצה את זה. יש פה אנשים, גישה מאוד ברורה, שיש איסור הלכתי להתחתן עם מואביות. נקודה. סוף. זהו. אז מי זו הבחורה הזאת? היא סתם נערה שהגיעה. היא לא קלטה. עכשיו, יכול להיות שגם נעמי, בכלל לא ברור לה, שניתן לממש את הגאולה הזו. היא שומעת מה אנשים אומרים, ובכלל לא ברור לה שתהיה פה גאולה. אולי יהיו פה נישואים, שבו אז יתחתן עם רות. אבל לא גאולה במובן הזה ש... ייבום שבו אז מייבם אותה כדי להקים שם מת על נחלתו, זה יקרה בסוף, זה נכון שזה יקרה, אבל הנער מבהיר לנו שהוא לא רואה את זה ככה, הגואל הקרוב שעוד לא ראינו אותו, זה בפרק הבא, אנחנו מקדימים את זה, גם הוא מבהיר שמבחינתו זה לא רלוונטי, וגם נעמי לא מדברת בשפה של גאולה, אלא בשפה של נישואין. אז בואו ונמשיך נראה מה קורה. פסוק ב', ואתה לא בועז מודעתנו, אשר ראית את נערותיו, הנה הוא זורה את גורן הסעורים הלילה. כלומר, הקציר הסתיים, עכשיו נמצאים בעונה של זריית הגרעינים והמוץ, ההפרדה ביניהם, וכדי שיהיו גרגירים, שאפשר לקחת אותם ולעשות מהם קמח. הפעולה הזו מתבצעת בשדה, ובעצם בשדה יש כמות גדולה מאוד של סעורים, יש חשש גם מגנבים בשלב הזה, כי כל הסעורים כבר בשלים וקצורים, זה זמן שכדאי מאוד לגנבים לבוא ולגנוב, אז לא פעם אנשים ישנים בשדה כדי להיות שם לשמור על הדברים. פסוק ג', ורחצת, וסחת, ושם צמלותייך עלייך, וירד את הגורן, אל תיוודאי לאיש עד קלותו לאכול ולשתות. מה הלבוש היפה הזה? מה הסודיות שפה? פסוק ד', והיא בשוכבו, וידעת את המקום אשר ישכב שם, ובאת וגילית מרגלותיו ושכבת, והוא יגיד לך את אשר תעשה. ותאמר אליה, כל אשר תאמרי אליי, אעשה. עכשיו, יש פה התרחשות מאוד מתמיהה. למה להתלבש יפה ובסודיות לרדת אליו, ולשכב לידו שם, ולחכות שיגיד לה מה לעשות? מה קורה כאן? אז רבי יוסף קרא מאוד מרגיע כל חשש שאולי עולה במוחנו הקודח. ורבי יוסף קרא מיד מסביר, לא, הכל בסדר פה, הכל בסדר. בעצם אומר רבי יוסף קרא, נעמי רוצה שהוא תיגש אליו ותגיד לו, אני רוצה להתחתן איתך. עכשיו, אומר רבי יוסף קרא, לא מכובד שהדבר הזה ייעשה בגלוי. לכן זה נעשה בנסתר.
למה לא מכובד בגלוי? אז בואו נראה את דבריו. אומר רבי יוסף קרא בפירוש הראשון, זה מופיע על הדף, הנה הוא זורק גורן הסורים הלילה, דבר מגונה הוא לאישה לבקש איש בביתו בפני בני ביתו מפני החשן. אבל הלילה זורעו את הסורים, את גורן הסורים, ובואי בלט, וגילית מרגלותה, ושחט, ויגיד לך את אשר תעשם. אומר רבי יוסף קרא, תבוא אלמנה, תדפוק בדלת של אדם, כנראה אולי אלמן, יש מדרש שאשתו נפטרה ממש באותו זמן, תדפוק בדלת ותגיד שאני רוצה לדבר איתך, לא מכובד, מה אלמנה בא לדבר עם גבר, זר או אלמן, לא מכובד. אבל היא חייבת להגיע אליו, לבקש להתחתן איתו. אז לא מי אומר, תעשי את זה בשקט בשקט בלילה, אף אחד לא ישים לב, תבואי תדברי איתו. גם בפירוש השני של רבי יוסף קרא, שכתב שני פירושים לרות, כתב על עוד כמה ספרים יותר מפירוש אחד, אומר, ושם צמנותייך עליו שתתייפי בעיניו. אל תיוודאי לאיש, כי גנאי הוא לאישה, שאם הייתה הולכת אצלו לבית, זה היה גנאי, והם מרגישים בני ביתו. והוא יגיד לך, כי חשוב וטוב הוא, והוא יעצך עצה הוגנת לך. אז הוא יגיד לך את אשר תעשין, זאת אומרת, הוא ייתן לך עצה טובה, איך לדאוג שזה יתרחש. בסדר? אני חייב לומר, זה קצת תמוע, אולי אפילו יש כאן היפוך היוצרות, על פניו זה יותר גנאי לאישה להגיע בחשכת הלילה, לבושה יפה, אל אדם, כשאף אחד לא באזור, ומישהו אולי כן יכול לשים לב פתאום שהיא שם, זה גנאי הרבה יותר גדול, לכאורה, מאשר לבוא לבית, בצורה מכובדת. מה עוד? יש עוד אופציות. נעמי יכולה לבוא אל בועז, נעמי גם קרובת משפחה, אישה זקנה, יותר מכובד שהיא תבוא אליו. אפשר אולי למצוא איזשהו שדכן או שדכנית, שידאגו לכך. האם האופציה היחידה היא שהוא תבוא בשקט בלילה, אחרי שהיא רחצה וסחה ושם לה את צמלותיה היפות, זה הזמן המתאים. ובאמת, מדרש רות רבה אומר, רבותיי, סיפור אחר לגמרי, זה לא הסיפור שרבי יוסף קרא מספר לנו כאן, יש כאן סיפור בעייתי. מדרש רבה אומר את הדבר הבא. אמר רבי יוסף, שלושה אין שבה יצרה נתוקפן, ונזדרזו עליו כל אחד ואחד בשבוע. ואילו הן, יוסף ודוד ובועז, יוסף תכתי וכו וכו, דוד מניין שנאמר, בועז מניין שנאמר, חי השם, שכביה דבוקר. כלומר, בסוף, אחרי שבועז מסיים לדבר איתה, הוא אומר לה, חי השם, אני נשבע בשם השם, תמתיני פה עד הבוקר, בבוקר תחזרי להם. אז רבי יוסי אומר, חי השם זו שבועה שבועז משביע את עצמו, כי היצר שלו תוקף אותו, ומזדרז עליו, והיצר שלו מנסה לפתות אותו, לשכב איתה בלילה בגורן. הוא צריך להישבע כדי לקבול את עצמו שלא לחטוא איתה. ורבי יהודה אומר עוד יותר מזה. רבי יהודה ורבי חוניה. רבי יהודה אומר, כל אותו הלילה היה יצרו מקטרגו ואומר, את פנוי, הוא מבקש אישה. והיא פנויה, הוא מבקש את איש. עמוד ובעולה, ותהיה לך לאישה. כלומר, רבי יהודה פה מתאר משהו הרבה יותר דרמטי. זה לא רק בא יצרו לתוקפו ונזדרז עליו ונשפע, אלא הוא ממש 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 מרגיש, אני רוצה לשאת אותה, אני פנוי, היא פנויה, היא רוצה להתחתן, אני רוצה להתחתן, אז קדימה, עכשיו, אפשר כבר עכשיו. אבל היא לא פנויה. למה היא לא פנויה? היא צריכה ייבום. זו השאלה, האם היא צריכה ייבום או לא? שזה הוא פנה קודם לגואל היותר קרוב. זה מה שיאמר בועז בהמשך. אבל זה מעניין שהמדרש, למרות זאת אומר שהיא פנויה, שהוא פנוי, והיא פנויה, יכול להיות, רגע, יכול להיות שזה מתוך הבנה שהוא יכול לגאול אותה. או אולי היא בכלל לא זקוקה לגאולה. כי היא לא יהודיה שנישאה ליהודי והבעל נפטר והתאלמנה, היא גויה שנישאה ליהודי. בכל מקרה, בראש של בועז יש אופציה שהוא יכול לשאת אותה, בלי לחוקות לגואל החדש. כך אומר רבי יהודה במדרש. ואני אומר, האופציה הזאת, יש בה היגיון. ונשבע ליצרו ואמר, חי השם, שאני נוגע בה, ולאישה אמר, שכבי עד הבוקר, אם גלך טוב יגאל. בעצם רבי יהודה מפצל פה את דבריה לשניים. את דבריה למה לשניים. למה הוא גואל? הוא לא הגיס של מחלון. למה הוא גואל? למה הוא גואל? אז אני אומר כך. יש כאן בפרק דלות, עולה אופציית הגאולה. והתפיסה היא שהולכת להיות כאן גאולה, שזה מעין, הייתי אומר, ייבום מורחב.
זה לא היבום ההלכתי שמוכר לנו, שזה רק אח של שמייבן, אלא התפיסה ברות של גאולה זה ייבום רחב יותר. הייתי אומר, זה על בסיס הבנה שמה שכתוב בפרשת כי תצא, שהאח יכול לגאול, זה אח במובן רחב. שלמילה אח בתנך לפעמים משמעה אח ביולוגי, לפעמים משמעה קרוב משפחה. גם בפרשת השבוע, פרשת בהר, יש אח שהוא קרוב משפחה, והוא לא אח ביולוגי. אחד מאחיו יגאלנו, מי זה אחד מאחיו? זה בפרשת שבוע כתוב, או דודו, בן דודו יגאלנו, משל בשור ממשפחתו יגאלנו, השיג הידו ונגאל, משמע שם שגם דוד ובן דוד זה אח. אבל זה גאולת נחלה, לא גאולת אישה. נכון, אבל אני אומר שיכול להיות שהייתה הבנה, עוד אין להם רמב"ם בשולחן ערוך. יכול להיות שהייתה הבנה שהכתוב בתורה, בפרשת כי תצא, שאח יכול לייבם, זו הבנה רחבה יותר של מה זה ייבום. ולכן יש פה שיח על גאולה. יש עוד היבטים הלכתיים שקשורים לזה, נראה בעזרת השם בפרק ד', אבל זו תפיסת הגאולה שתעלה בפרק הבא. אבל פה בועז מדבר על מצב שהוא יכול להתחתן איתה, כי הוא רוצה להתחתן איתה, וזה לא ממש גאולה. והוא נשבע ליצר, והוא מתמודד נגד יצרו, והפסוק חי השם שכבי עד הבוקר, מפוצל על ידי רבי יהודה. חי השם, זו שבועה שהוא אומר לעצמו, חי השם שאני לא נוגע בה, שכבי עד הבוקר, זה מה שהוא אומר לרות. עכשיו, אם כאן עולה במדרש רק הלבטים הפנימיים של בועז, מי אמר שזו התוכנית של נעמי? אולי באמת נעמי תכננה את מה שאומר רבי יוסף קרא. ורק בועז, שפתאום לבד עם אישה עובר על איסור ייחוד שם בשדה, הוא מתמודד כנגד יצרו ומצליח לעמוד בזה בגבורה. אז המשך המדרש אומר חד משמעית מה הייתה הכוונתה של נעמי. אומר המדרש, ותבוא אל חמותה ותאמר מיית ביתי, זה כבר הפסוק האחרון של הפרק. וכי לא הייתה מכירה, מה זאת אומרת מיית ביתי? מה השאלה זו מיית ביתי? היא אומרת ביתי, אז ברור שהיא יודעת שזו רות, אז למה נעמי שואלת אותה מיית? אלא אמרה לה, מה את? פנויה או אשת איש? אמרה לה, פנויה. מה בעצם אומר המדרש? כשרות חוזרת בבוקר הביתה, נעמי שואלת אותה, נו, אז מה היה שם בלילה? הוא לוקח אותך לאישה? בעצם כבר שכבתם יחד? כבר ניסיתם ביניכם? או לא? את פנויה או את אשת איש? זו שאלתה של נעמי. מפה ברור לחלוטין שלדעת המדרש הזה, זו הייתה הכוונתה של נעמי. אז עכשיו זה, רגע, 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 מה קורה פה? מה נעמי עושה כאן? עכשיו, כשאני שוקל את זה מול זה, ונסה להבין מה באמת קרה כאן, הסיפור של רבי יוסף קרא, או הסיפור של המדרש, יש בי איזושהי נטייה לכיוון המדרש בעניין הזה. ופה רוצה לראות את האלשך. האלשך מאוד מעריך בעניין הזה. הבאתי פה פסקה שנראית אולי קצת ארוכה, היא קצרה מאוד מתוך דבריו הארוכים של האלשך. כותב האלשך ככה. אמנם הנה כתבנו בסמו, כי קבלה הייתה בידם שהייתה פרידה טובה עתידה לבוא ממואב, לבנות ממנה מלכות בית דוד. פה האלשך מסתמך על מדרשים שמדברים על כך, שגם ממואב וגם מאמון, שהיה שם חטא, כמו שניהם נולדו בחטא, מילות ובנותיו, משניהם תצא מישהי טובה. ואומר על שייך, גם כתבנו, וזו הפרידה הטובה, שפרידה הטובה תצא, גם כתבנו, כי האישה הזאת דרך ייבום היה עניינה, כרוח מחלון בקרבה, ועל ידי הגואל אשר ייקחן, אשר תלד, יקום על שם מחלון המת. כנלמד בחכמי האמת. ואומר על שייך, על פי הקבלה, זה באמת מה שהיה צריך להיות. ובזה, מתוך כישרון מעשיה, היו גם בועז, גם נעמי, נותנים מליבם, אולי זאת האישה שרוכח השם לבוא ממואב. רות היא אישה מאוד מרשימה בכישרון מעשיה. אז נעמי מהרהרת בליבה ואומרת, רגע, יש לנו מסורת שאיזושהי מואביה תתחתן עם מישהו מבית דוד, ועם זה יצא המלכות. וגם בועז מהרהר בדבר. אך נעמי היה הדבר יותר חזק בליבה, כי היא זאת. והייתה חוששת אולי לא כן הדבר בעצם בלב בועז. ונעמי אומרת, אני יודעת בוודאות שרות זו הפרידה הטובה שתצא ממואב. ובועז מתלבט. והכן אמרה, איך קמה לשולחה אחרי אוכלו ואחרי שותו, לשכב אצלו, להיות עמו. אומר על שך, זו התוכנית, לשכב אצלו, להיות עמו. למען בועז ייתן אל ליבו, כי זאת ולא אחרת העתידה לבוא ממואב.
כי יראה מעשה, כי יראה מעשה, כמו בועז יראה את המעשה שהיא מגיעה אליו לגורן בלילה, ויזכור מעשה בטלות, אשר היה כתבניתו. ראה בעצם גם מעשה של בטלות, שהם שכבו עם אביהן והולידו ילדים, זה דומה למה שמתרחש כאן. ויסכים ויאמר, אין זה כאים רחלה בתה רחלה, אז לה, כעובדי אמא, כך עובדי ברתה. כלומר, כמעשה האמא, כך מעשה הבת, ובועז מתוך זה השתכנע שאכן הוא צריך לשאת אותה, והוא ייקח אותה לאישה. עכשיו, האלשך, קודם כל מבין מבחינת הסיפור, שמגמתה של נעמי היא חד משמעית, שרות תפתה את בועז באותו לילה. זו המטרה. רק שאלשך מכניס לכאן את כל התפיסה הקבלית, שכך אמור להיות, וכך נעמי מתכננת, וכך נעמי יודעת. וזה מה שאמור לקרות. כל התפיסה הזו לא מופיעה בפסוקים. בפסוקים אנחנו רואים שאיפה לפיתוי, אנחנו לא רואים בפסוקים את הנימוק הזה של הידיעה מלכתחילה שנעמי מבינה שרות היא הפרידה הטובה שתצא ממואב, היא אמורה להינשא לבועז. זה לא עולה בשום צורה שהיא בפסוקים. זה בבירור דרש, דרש יפה, דרש חשוב, דרש משמעותי. זה לא הפשט. מה עושים עם הפשט? וכאן יכול להיות שיש צורך להשוות לשני סיפורים תנכיים מאוד מוכרים, שאחד מהם אלשך כבר לקח אותנו אליו, מעשה לוט ובנותיו, מעשה השני שצריך להשוות אליו את הסיפור שלנו. יהודה ותמר, אבל לפני יהודה ותמר, לפני לוט, לוט עוד חיזוק בפשט לכוונה של נעמי. שני חיזוקים הייתי אומר בפשט. פסוק ג' ורחצת וצחת ושמת שמלותייך, מזכיר מאוד פסוק יחזקאל. יחזקאל בא ואומר, וארחצך, ואשטוף דמייך, ואסוחך בשמן, ואלבישך. זה חלק מתיאור של נישואין בין עם ישראל הקדוש ברוך. ושם הרחיצה, הסיכה, הלבוש, זה המבוא לנישואין. כך זה נראה גם אצלנו. ודבר אולי עוד יותר חריף וחד משמעי, אלו הפעלים בפסוק ד'. יש הרבה פעלים בפסוק ד' שנעמי אומרת לרות, לפעול על פיהם. כל הפעלים שסימנתי פה הם פעלים דו משמעיים. כשאחת המשמעויות שלהם היא משמעות מינית. והיא ושוכבו. וידעת את המקום אשר ישכב שם. ובאת וגילית מרגלותיו ושכבת. שלוש פעמים הפועל ישכב בפסוק הזה. לדעת, לבוא, לגלות. כל המילים האלו הן מילים שיש להם גם משמעות מינית. ובאת, ביאה, גילית, גילוי עריות, או בכמה אופן מופיע עם פועל של לגלות במובן מיני, וידעת, לאדם ידע את חווה אשתו. כל הפעלים פה, שישה פעלים, שלוש פעמים לשכב, פעם לדעת, פעם לבוא, פעם לגלות, הם פעלים עם משמעות כפולה. אפשר לקרוא את זה בתמימות רבה. אם מלמדים את זה בכיתה ג', אז אם למדים את זה בכיתה ג', אז מלמדים את זה בצורה הכי פשוטה. הוא ישכב שם, את תדעי בראש את המקום, אשר ישכב, תבואי, תגלי את מרגלותיו, אולי תסירי קצת את השמיכה מעליו שיתקרר ויתעורר, ושכבת, ישכבי שם ליד. אבל כל דובר שפת התנך מבין שנעמי אומרת כמעט במפורש את מה שמצפה שרות תעשה שם עם בועז. אז כל ההקשר מבחינת הפשט הוא חד משמעי בכיוון שהמדרש מדבר עליו, בכיוון שהאלשך מדבר עליו. ודווקא רבי יוסף קרא, הפשטן הגדול, במקרה הזה, לעניות הבנתי, רחוק מהפשט. מה הרקע בעצם לסיפור? רב, איך זה מסדר אם ההלכה הייתה שלא נסיים מתחתנים עם מואביה? הרי זה רק מחדש. איך זה מסדר עם ההלכה שהייתה רווחת אז, שלא מתחתנים עם מואביה? זה רק התחדש לאחר מעשה בועז. זה מתחדש בפרק ד' בעצם. ויכול להיות שיש פה שתי גישות לעניין. יש את הגישה שזה אפשרי, והגישה שזה לא אפשרי, ובפרק ד' יוכרע שזה אפשרי.
אבל כרגע בפרק ג' מבחינת נעמי, והיא רואה בזה אופציה אפשרית, גם בועז רואה בזה אופציה אפשרית, גם אומר, זה אפשרי, רק בואי נעשה את זה בצורה ראויה. אז יש כאן מחלוקת ויש אחרא. סיפור לוט וסיפור יהודה ותמר, אלו שני סיפורים דומים מאוד לסיפור שלנו. ואני רוצה לגעת פה בארבע נקודות דמיון. נקודת הדמיון הראשונה, ראיתי אותה אצל דוקטור יעל ציגלר בספר שלה על רות. לא ראיתי אותה במקומות אחרים, אולי זה מופיע גם במקומות אחרים, כשהנקודות האחרות, שלוש הנקודות האחרות של הדמיון, מופיעות בהרבה מאוד נקודות. הרבה כתבו על הדמיון בשלושת הנקודות הבאות. נקודת המוצא אומרת דוקטור ציגלר בעניין הזה, הוא משבר בעקבות נטישת בית אברהם. לוט נטש את אברהם והלך לסדום. זו לא החלטה על מקום מגורים, מבחינת מיקום גיאוגרפי, זו החלטה ערכית. לנטוש את אברהם מכניס האורחים, ולגור בסדום שאין שם מקום למדרך כף רגל של אורחים. זו החלטה ערכית של לוט. בעקבות זה מגיע משבר. העיר מושמדת, אש גופרית מן השמיים, לוט בורח עם בנותיו, אשתו בדרך הופכת לנציב מלח, ולהן ברור, כמו שכתוב כאן בפסוק למד א', לבנות ברור שההשמדה הייתה לא רק של סדום אלא של כל העולם. ותום הבחירה הצעירה אבינו זקן ואין איש בארץ לבוא עלינו כדרך כל הארץ. לכאן נשקט אבינו יין, נשקיבה עם מונחה מאבינו זרה. יש כאן מצב נואש. אנחנו רוצות להקים עולם. נותרנו שלושה אנשים בעולם. אבא ושתינו האחיות. אין עוד אנשים בעולם. כך היא חושבת. נשקט אבא יין ונשקיבה עמו. ואז, לא ידע בשכבה ובקומה, נאמר גם על הצירה וגם על הבחירה. הזהות שלה לא ידועה לו, הוא לא יודע. עכשיו, ההסתרה פה היא על ידי השתיית יין, בגלל שהוא שטוי ביין, אז הוא לא יודע מה קורה. והאישה הרה לגבר לא ידיעתו, הוא לא יודע שהיא הרה ממנו, הוא לא יודע מה באמת קרה. אותו דבר קורה עם יהודה ותמר. הסיפור מתחיל בפרק למדחת של בראשית, וירד יהודה מעת אחד. עומדים על זה כמה מהפרשנים, שהוירד פה זו ירידה לא רק גיאוגרפית, מערי חברון לעמק הגולם, יש שם ירידה ערכית. כך כותבים כמה וכמה מן הראשונים שם. יש שם נטישה של בית אבא בעקבות המשבר, שיוסף נמכר לעבד. וזה נטישה בעייתית, ואנחנו גם רואים את התנהגותו של יהודה בעקבות זה. ואז מגיע כל הסיפור שניסה בנו בחורו לתמר ומת, והבן השני עונן נושא תמר וגם הוא מת, ואז בפסוק י' א', היום הוא י' א', אמר, קלטו שגיע אלמנה בית אביך עד יגדל של אבי. כך הוא אומר לה, כי אמר, זה כי אמר בליבו, פן ימות גם הוא כאחיו. והוא לא מתכונן לתת אותה, לשאת את שלה. ותלך תמר ותשב בית אביה, וירגוע ימים, ותמות בתשועה. ואז, וירגוע ימים בעצם קוראים שני דברים, א', אשתו שגדל נפטרה. ב', תמר מבינה שיהודה לא מתכונן לתת לה, לשאת את שלה. ואז תמר מתחפשת לזונה, נמצאת על הדרך, יהודה רואה אותה, ויראה יהודה והחשביה לזונה כי חיסתה פניה. והיית אליה אל הדרך, ויאמר רבה נעבור אלייך, כי לא ידע כי חלטו. הרב, אפשר להעיר משהו? כן, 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 עוד שנייה רגע, ואז גם פה היא מסתירה את זהותה, והיא הרה לגבר ללא ידיעתו. כן, בבקשה דוד. בפסוק י' א', מה שאנחנו בדיוק הרב קרא עכשיו, ותלך תמר ותשב, בצפונות התורה, הרש של תמר ותשב זה רות, מכאן רמז לרות מהתורה. מעניין, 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 ותשב, תמר ותשב, יפה, כן. יפה. גם ותשב בית אביה מזכיר את מה שאמר בסוף פרק ב' על רות, ותשב את חמותה, זה קצת מזכיר גם את זה. עכשיו, הסיפור שלנו של רות, בועז ונעמי, הוא גם כן דומה. הסיפור מתחיל בכך שמשפחה בזמן רעב בארץ עוזבת את הארץ, למואב. זו שוב נטישה של עם ישראל, זו נטישה ערכית גם, במקום בועז, במקום שאלימלך, אדם עשיר, יפרנס את עם ישראל, כך עומד טוען המדרש, הוא נוטש. ובעקבות זה מגיע המוות, בכל המקרים יש כאן המשבר שכתוב כאן, זה משבר של מוות. ולמלך מת ומחלון וחיליון מתים, והאישה נועשת להקמת זרע, והאישה נועשת כאן, זה מעניין, זה יותר נעמי מהשירות, ונעמי אומרת לרות, תסתירי את זהותך, ומה שאמור לקרות זה, שתהיה הרה לגבר ללא ידיעתו מי זו האישה הזו אפילו. זה מה שאמור לקרות. עכשיו,
מה המשמעות של ההקבלה בין שלושת הדברים? כל הקבלה מחייבת בחינה של הדומה והשונה. עד עכשיו עמדנו על הדומה. מיד נגיע גם לשונה, שהוא אולי הנקודה הקריטית כאן בסיפור הזה. אז נחזור עכשיו לפסוקים אצלנו, לראות מה קורה. מתוך קריאת הפסוקים נגלה גם מה שונה בסיפור שלנו, מסיפור לוט ובנותיו ומסיפור יהודה ותמר, וננסה להבין את משמעות הדבר. אז אני חוזר לפסוקים. ותרד הגורן, ותעס ככל אשר צוותה חמותה. אז בואו נשווץ רגע למה שצוותה חמותה. ואני מעלה כאן משמאל את הציווי של חמותה. הציווי של נעמי היה, בהתחלה, ורחץ, תבסף, ושם צלותה יחלך, וירד את הגורן, אל תלבדי לאיש, את קלטו לאכול ולשתות. אז כאן, במקום לפרט, רחץ, תחת, ושם צלותה, כתוב, התעש ככל של הציוות החמותה. יש שינוי בסדר הדברים, היא יורדת לגורן, ורק אז כתוב, התעש ככל של הציוות החמותה. יש פרשנים שאומרים שאכן, הרחיצה, סיכה והתלבשות היפה, לא נסתה בבית, כדי שהיא לא תסתובב בדרך, וגברים יפגשו אותה לבושה יפה, ועלול לקרות משהו לא ראוי בינם לבינה, אז היא עושה את זה רק בגורן, אולי זה העניין, גם יכול להיות שלא צריך לראות כאן הבדל משמעותי בסדר הדברים, בכל מקרה, בגדול נראה שכאן היא מתנהגת, כמו שנאמר, אל תיבדי לאיש את קלטו לאכול ולשתות, אז באמת כתוב, ויוכל בועז, וישת, אבל יש כאן תוספת, ויטב ליבו. השתייה פה זה לא שתיית קוקה קולה או מים מינרלים, שתייה בתנך זה יין. הוא אוכל, הוא שותה קצת יין, ויטב ליבו. אולי אצלנו הקוראים זה כבר מתחיל לומר, רגע, רגע, יש סיכוי יותר גבוה שהתוכנית של נעמי תצליח. וישבו לשכב בקצה הרימה. ותבוא ולט, ותגל מר לגלותיו, ותשכב. ומה אמרה לנעמי, והיא בשוכבו, וידעת את המקום אשר ישכב שם, ובאת וגילית מרגלותיו ושכבת. כן, אכן עושה את מה שנאמר. מה זה גילית מרגלותיו? ותגל מרגלותיו, מאוד יכול להיות שזה להסיר את השמיכה, או משהו, איזה לבוש הוא מתכסה בו, ובעצם הוא מתחיל להתקרר עכשיו. ואז והיא בחצי הלילה, והיא חרד האיש, והיא לפת, והנה שם שוכבת מרגלותיו. למה הוא נחרד? ממה הוא נחרד? אז יש פרשנים שאומרים, הוא נחרד מזה שאישה שוכבת מרגלותיו. הוא פתאום קולט שיש שם איזה אישה, והוא נחרד מזה. אבל נשים לב שסדר הפסוק הוא אחר. זה לא והיא בחצי הלילה, והנה אישה שוכבת מרגלותיו, והיא חרד האיש וילפת. אלא הוא קודם כל נחרד, ואז וילפת, ואז הוא מגלה שאישה שוכבת מרגלותיו. אולי ניתן להבין שהיא חרד האיש, שמקור קרלו היא גילתה את מרגלותיו. וילפת, אולי זה, שהוא מחבק את עצמו, כמו אצל שמשון, שלופת את העמודים ומושך אותם אליו, אז גם פה וילפת, הוא על עצמו, הוא מנסה להתכסות בעצמו, ותוך כדי התנועות שלו, הוא פתאום שם לב, שהנה אישה שוכבת מרגלותיו. עכשיו נשים לב לפסוק ח', יש איש, ויש אישה, לא כתוב בועז ורות. בעצם פסוק ח', אם מנתקים אותו מקשרו, יש איש ואישה, בחצי הלילה, בגורן, שוכבים זה בצדו של זו, די ברור מה יהיה השלב הבא. אבל כאן מגיע הפתעה גדולה. נעמי אמרה לרות, הוא יגיד לך את אשר תעשי. זה לא מה שקורה. ויאמר, מי את? הוא שואל מי את. הוא לא מנסה לנצל איזושהי הזדמנות שנקראתה בדרכו. הוא שואל, מי את? ותאמר, ומה היא אמורה לומר לפי נעמי? רות אמורה לומר, אני רות, ותגיד לי מה לעשות. ולהשאיר משהו באוויר. אבל לא. רות אומרת משהו. אנוכי רות אמתך, ופרסתה חנפיך על אמתך, כי גואל אתה. רות מבקשת נישואין.
פרסתה כנפיך על עמתך. זה ביטוי שופיע גם ביחזקאל, בפסוקים שראינו מקודם של נישואין, שם פריסת הכנף על העמה, זה ביטוי לנישואין, וגם אומרת, אתה גואל. יש לך מחויבות מסוימת כלפיי. רות היא זו שמכניסה את הגאולה לסיפור. והיא זו גם שמבקשת נישואין, ולא משהו לא רואי בשדה. מה גרם לתפנית פה? ופה אני רוצה להציע שתי הצעות ולשלב אותן יחד. הזכרתי כבר בעבר שאני נהנה מאוד משני ספרים על מגילת רות, אני מחזיק אותם פה לידי, שוב נעשה פרסומת לספרים, אחת של דוקטור יעל ציגלר, השני של פרופסור יונתן גרוסמן, לא אגיד מה יותר טוב בעיניי, שני מצוינים, כל אחד יכול לבחור, אבל אני רוצה לעזר בדברים ששניהם כותבים עליי. שניהם הולכים באמת בכיוון שאנחנו מאמצים פה, שהמדרש והלשך הולכים בו, שכוונתה של נעמי הייתה ששם בשדה רות ובועז ינסעו בעצם. לא הכיוון של רבי יוסף קרא. והשאלה עולה מה גרם לתפנית. יונתן גרוסמן הבאת פה שלוש שורות מתוך כמה עמודים שלו, אומר את הדבר הבא. מתברר איפה. כי רות עשתה מה שצוותה עליה נעמי, לפחות באופן פורמלי. אולם אם לא מימשה את כוונתה הנסתרת של נעמי. בסופו של דבר, רות לא פיתתה את בועז, אלא הציעה בפניו בקשה הגונה, כי גואל אתה. פרופסור גרוסמן תולה את הדבר ברות. היא זו שלא מוכנה לעשות מעשה שכזה. למרות שהיא מואביה, ולמרות שאפשר לומר המואביות האלו, כמו שהמדרש אמר, רחלה, בתה רחלה, בת אחר אימה, כך מתנהגות המואביות, היא זו שמסרבת להתנהג כמואבית. המואביות גם מוכרות לנו מחטא בעל פאור, הזנות שהייתה שם, והיא מסרבת להתנהג כמואביה, היא בחרה בעם ישראל. היא בחרה לדבוק בנעמי ובעמה של רות, ובאלוהיה של רות, בעמה של נעמי, ובאלוהיה של נעמי, והיא מתנהגת עוד יותר טוב מנעמי. זו הבחירה של רות. דוקטור ציגלר הפכת את זה לכיוון קצת אחר, והדברים משתלבים, בהחלט משתלבים, ולדעתה זו נקודת התפנית של כל המגילה כולה, אין להפריז בחשיבותו של רגע זה. במקום לתת למצב להתפתח ולהגיע לפתרון מיני מספק בהתאם למהלכה של הסצנה, בועז מתעלם מהפיתוי, ושואל לזהותה של האישה שוכבת למרגלותיו. שאלתו של בועז מאפשרת לרות להחזיר לעצמה את זהותה, כשהוא שואל, מי את? זה לא רק איך קוראים לך. זה מי את? ומה שקורה זה מעלה אותה ממצב של אובייקט מיני גרידה. כשהוא שואל לזהותה האינדיבידואלית, הוא מוכיח כי בתקופה זו, תקופת השופטים, המתאפיין בראיית נשים כאובייקטים מיניים, יש אדם המסוגל לזהות אישה חסרת שם כסובייקט. התואר המיני שמפגין בועז בהתרחשות זו הוא תיקון של הפריצות המינית הרווחת בדורו. דוקטור ציגלר שם מדברת באמת על פריצות המינית הרווחת גם בספר שופטים, סיפור פילגש בגבעה. גם מדרשים רבים שמדברים על הפריצות המינית בתקופת מגילת רות. המון מדרשים במדרש רבה עוסקים בזה. ואומר דוקטור ציגלר, כשבא בועז ואומר לה, מי את? הוא פונה אליה כאישה, לא כאובייקט. אני אכן אישה, נוכי רות עמתך. אני רוצה נישואין. זה מה שאני רוצה. ובהמשך, דוקטור ציגלר, זו פסקה קצרה שלא הבאתי אצלכם על הדף, היא אומרת, בועז מבקש לדעת. וכאן היא נוגעת בהבדל שבין שלושת הסיפורים הדומים. הסיפור של בנות לוט, הסיפור של יהודה ותמר והסיפור שלנו. איפה בכל זאת נקודת ההבדל? כותבת דוקטור ציגלר, בועז מבקש לדעת. הוא דואג לייעודו ולהמשכיותו. הוא אינו רוצה ללכת שולל ואינו הולך שולל. כך הוא משנה ומתקן את אופן הפעולה שתכליתה השגת המשכיות. אני רוצה להשיג המשכיות, אבל איך? אני רוצה לדעת מה קורה פה. אם בשני הסיפורים הקודמים, על לוט נאמר ולא ידע בשכבה ובקומה, והיהודה נאמר כי לא ידע כי קלתו היא, הם לא יודעים. בועז רוצה לדעת. הוא לא פועל מתוך אינסטינקטים נמוכים, הוא פועל מתוך ידיעה. אני רוצה לדעת מי האישה שכאן.
וכשהוא מתנהג כך כלפי רות, רות גם מתנהגת כך כלפיו, ובעצם אם פרופסור גוסמן מתמקד יותר בהתנהגות של רות, ודוקטור סגב יותר בהתנהגות של בועז, זה בעצם השילוב של השניים. יש פה שני אנשים שבאמת מתאימים זה לזו. וכאן מגיעים לדברים הנפלאים שאומר בועז לרות, לקראת סיום הפרק פה. ובועז פונה לרות, ועושה כאן מהפך דרמטי, בכל הציפיות שהיו, אני חושב, לקורא הסביר בפרק הזה. הציפיות מובילות למקום מאוד ברור, למקום שמוכר לנו, מאישה נואשת שרוצה להקים זרע, והדרך היחידה שהיא מוצאת היא לפעול בצורה של פיתוי מיני כלפי גבר שלא מודע למה שמתרחש. וזה מה שגם נעמי רוצה שיקרה. אולי לנעמי היו הכוונות הגבוהות שאלשך מדבר עליהן, אני לא יודע. אולי נעמי הרגישה המצב נואש, וזה בעצם בכל זאת תקין. כי בועז הוא גואל, וגואל יכול להינשא לרות. אז יש מקום לניסויים האלה, גם אם התחלתם היא בצורה לא תקינה. יכול להיות שזה מה שעבר במוחה של נעמי. אבל גם רות וגם בועז מסרבים לדבר הזה. ופה מגיע פסוק יוד, ויומר, ברוכה את להשם ביתי, שהוא בועז קורא לה ביתי. שדרך אגב, זה ביטוי מאוד חם, אבל מאוד מרחיק. אם את ביתי, אז זה לא מתאים לנישואים כל כך. אבל זה ביטוי חם, הוא מעריך אותה. היטבת חסדך האחרון מן הראשון, לבלתי לכת אחרי הבחורים, עם דל ועם עשיר. את היית יכולה לחפש פה בשדה איזה בחור שיישא אותך? היית מוצאת מישהו עם דל, עם עשיר. אבל היטבת חסדך האחרון. איזה חסד טוב את עושה עכשיו מן הראשון, מהחסד הראשון שהלכת עם נעמי. ואתה ביתי, אל תראי, כל אשר תאמרי, אעשה לך. אמרות אמרה מקודם לנעמי, כל אשר תאמרי אליי, אעשה, והיא עשתה כמעט כל מה שאמרה לה נעמי, בועז אומר לה, אני אעשה כל מה שאת אומרת. את רוצה שאני אגל, בסדר, אני עושה את זה. ונראה שיש כאן ממש, זהו, מחר בבוקר הולכים לרבנות ומתחתנים. והוא מוסיף ומשבח אותה, כי יודע כל שער עמי כי אשת חיילת. אבל עכשיו, מגיעים משפטים מקבילים שיוצרים תפנית מסוימת. ואתה, כי אמנם, כי גואל אנוכי, וגם יש גואל קרוב ממני. בואו פתאום אומר, רגע, אבל יש בעיה. מה זה כל שאת אומרי לה אעשה? היא אמרה, אני רוצה שאתה תיגל אותי. עכשיו הוא אומר לה, אבל רגע, יש בעיה, יש גואל קרוב יותר, מה עושים איתו? לי מהלילה, והיה בבוקר, אם יגלך, טוב יגל. ואם לא יחפוץ לגאולך, הוא גלתי חנוכי. אז עכשיו, הוא שוב הטוב, שמקביל לטוב הקודם, והאם ואם, אבל עכשיו הכל ביסוס. מקודם זה היטבת חסדך, הוא אומר, טוב, תראי, אם הוא ירצה לגאול אותך, אז טוב, יגאל. אז הוא יגאל אותך, לא אני אתחתן איתך. רגע, שנייה, אנחנו רוצים שבועז יתחתן עם רות. מה פתאום בועז פותח אופציה שהוא לא יתחתן איתך? אבל נשים לב, יש כאן משהו, שאולי שונה מהתפיסה הראשונית של המגילה. יש פה משהו מאוד לא רומנטי. לא רואה פה איזו אהבה יוקדת ביניהם. רואה פה אחריות, רואה פה אכפתיות, רואה פה הערכה. אבל לא אהבה. הוא לא אומר לה, אני אעשה הכל כדי שאני אתחתן איתך. הוא אומר, תקשיבי, אני מוכן לגאול אותך, אבל יש גאול יותר קרוב, אם הוא יוצר יגאל, אם לא, אז אני אגאל. אני לוקח אחריות עליך, אני דואג לך. אני מאוד מעריך אותך. אבל לא בטוח שאני אתחתן איתך. והוא נשבע בשם השם, חי השם, שכבי אדם. עכשיו, המבנה פה שניכר מהצבעים המקבילים כאן, פתיחה בברוכה את להשם, חתימה בחי השם, הטוב מול הטוב והעתה מול העתה, יש כאן הקבלה, אבל החצי השני מאוד מאוד מפחית מהעוצמה של החצי הראשון. העוצמה של החצי הראשון זו אלה אמירות חד משמעיות. והחצי השני בא וממתן, ואומר, רגע, אולי צריך לבדוק, לא בטוח.
אני לוקח אחריות, אבל לא בטוח שאני אתחתן. הוא מודע להבדלי גיל, שאולי זה אולי פסנישט. יכול להיות. יכול להיות שהבדלי הגיל זה פסנישט, למרות שאני אומר, הבדלי הגיל היום זה מאוד פסנישט. בזמן המקרא זה פחות בעייתי. כאן הוא אומר, יודע כל שער עמי כי אשת חיל, פתאום היא נפחה לאשת חיל, במקום נעם. אני רוצה לעמוד באמת על המשפט הזה שאת מציימת אותו עכשיו. מרכז התקבולת כאן, הוא יודע כל שער עמי כי אשת חיל, תנו לי לפקפק בעניין. לא בטוח שבועז צודק. אני מכיר אחד שהוא הנער הניצב על הקוצרים שלא חושב כך. גם הגואל הקרוב לא חושב כך. אבל בועז כל כך משוכנע בזה, שבעיניו כל שער עמי יודע שיש את חיל. עכשיו אנחנו יודעים שיש את חיל, זה נכון. אבל לא כולם חושבים כך. אבל כך בועז רואה אותה, והוא לוקח אחריות לדאוג לאשת החיל הזו. עכשיו, בסופו של דבר, אשת החיל הזו תנסה לבועז, שגם עליו נאמר, איש חיל. אבל בינתיים אנחנו עוד בספק. טוב, איך מסתיים הפרק? צריך לרוץ מהר, אנחנו זמננו כבר ממש ממש קצר. פסוק י' ד', ותשכב מרגלותיו עד הבוקר, ותקום, בטרם יקיר איש את רעהו, ויומר, אני ודא כי בא אישה הגורן. מה אומר לרוץ הביתה בשקט שלא יראו אותך? ויאמר אבי המטפחת אשר עלייך ואחוזיבה, ותוכס בה וימוד שש שעורים, וימוד מידה כלשהי של שש שעורים, ולא שש שיבולים בלבד, יש כאן מדידה, אז וימוד שש שעורים, וישת עליה, הוא שם את זה עליה, מאמיס עליה את השעורים האלו, ויבוא העיר, מעניין ויבוא העיר, לא רק היא בעל העיר, גם הוא בעל העיר, הוא לא הולך לזרות את גורן, את הגורן עכשיו, הוא רץ לעיר כדי לפתור את העניין אל מול השער העיר, אל מול דייני העיר. פסוק ת' ז', ותבוא אל חמותה, ותאמר, מי את ביתי? כבר עמדנו על מי את ביתי הזה, שזו שאלה מאוד תמוהה. אם זו ביתי, אז את יודעת מי, זה לא צריך לשאול מי את. אבל ברור שהשאלה היא, מה את ביתי? המדרש לקח את זה לשאלה, האם, מה קרה בינך לבועז הלילה? אבל המי את יכול גם להיות לא מתוך ציפייה עד כדי כך, אבל מתוך, אז מה קורה? את עדיין בהמתנה, או בועז מוכן לשאת אותך? ותומר. אז קודם כל, ואתה אגיד לה את כל אשר עשה לה האיש. ואז היא מוסיפה ואומרת ותומר, שש עשורים האלה נתן לי, כי אמר אליי, אל תבואי ריקה מלחמותך. עכשיו זה מעניין, הוא לא אמר לה את זה. הוא לא אמר לה, אל תבואי ריקה מלחמותך. הוא נתן לה שש עשורים. ואני חושב שגם פה, מה שמתרחש זה, דבר מרתק שירות מתוך המחויבות שלה לנעמי, היא רואה את כולם כמחויבים לנעמי. בועז לא אמר לה למה הוא נותן לה את מידת שש עשורים האלה. הוא נתן לה את זה. אבל בעיניה של רות, זה בכלל לא בשבילה, זה בשביל נעמי. הכי אמר אליי, גם יכול להיות במובן של כי אמר במחשבתו, הרבה פעמים, אמירה, זה אמירה במחשבה, אז בעצם אמירה כאן היא, בדעתו בעצם לעזור לך. ופה זה גם מעולם, חלק מעולם החסד פה, איך כל אחד רואה את הטוב במציאות, גם אם זה לא בדיוק המצב אובייקטיבי. בועז חושב שכולם חושבים שיש את חיל בעיר. ברור שכולם יודעים שאת יש את חיל. יש כמה שלא, אבל העין הטובה של בועז כבר כובשת את כל העולם, כולם רואים כמוהו. הוא דואגת כל כך לנעמי, אז אם בועז נותן לסעורים, ברור לה שבשביל זה, זה לא בשבילה, זה בשביל נעמי. ברור שזו הכוונה. פסוק י' ח' ותומר, שביב איתי עד אשר תדעי איך יפול דבר, כי לא ישקוט האיש, כי אם קילה הדבר היום. נעמי סומכת על בועז, שהוא יחלה את הדבר היום, ידאג לכל ההיבטים ההלכתיים הנחוצים, כדי שהם יוכלו להינשא. למדנו את הפרק המרתק הזה, שלוקח אותנו צעד מאוד משמעותי קדימה לקראת הפתרון של אולי אולי נישואין לרות שיצילו אותה ולמרבה הפלא גם את נעמי ולמרבה הפלא את כל עם ישראל, אותם נישואים יצילו את כולנו ויקדמו את כולנו אל הגאולה. בעזרת השם בשבוע הבא נראה את הפרק האחרון, הגאולה המשפחתית שמתרחבת לגאולה הרבה יותר. כל טוב. שקור. שקור.